אני למעשה מדלג פה קצת בספר, מדלג פה קצת בספר, הגם שאנחנו היינו בפרק קצת יותר אחורה, אני רוצה לראות דווקא את אות י' ג' שהיא נוגעת לפרשת שבוע האחרונה שלנו על עקדת יצחק. אומר הרב, עניין הקורבן והתפילה וחיבתם, למדנו מן העקדה שנרקד יצחק אבינו עליו השלום בהר המוריה. עניין הקורבן והתפילה וחיבתם, זאת אומרת, המעלה של התפילה והחיבה שלהם, חיבה, זה למדנו מהעקדה שנרקד יצחק אבינו עליו השלום בהר המוריה. שהרי אברהם אבינו עליו השלום היה בן 70 שנה, כשהתבשר במתנת הארץ, בעברית בין הבתרים, כמו שנאמר, והנה דבר השם אליו לאמור, לא יירא שכה זה, כי אם אשר יצא ממעיך. ואומר, ויוצא אותו החוצה. מה זה יוצא אותו החוצה? אברהם אמר לקדוש ברוך הוא, אני רואה בכוכבים שלא יהיה לי ילדים. יוצא אותו החוצה, ואומר לו, צא מהצטגנינות שלך. עזוב, אתה מעל המזל. והאמין בשם ויחשבי על עוד צדקה, ואומר, והקימותי את בריתי את בני ובניך, ואומר, ונתתי לך ולזרעך אחריך, ונתקיימה לו נבואת הזרע אחר 30 שנה. לפעמים רב אומר למישהו איזה דבר, עזוב, לפני חודש הוא ברך אותי, זה לא יתקיים. טוב, זה רב, אז הוא לא מאמין. תארו לעצמכם רבותיי, הבורא יתברך אומר לך, כן, אני אביא לך ילד, אז הוא חכה שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, עשר, חמש עשרה, עשרים. אתם מתארים לעצמכם מה זה לחכות 30 שנה להבטחה, וביידיש קוראים לזה וגורנישט, כלום לא קורה. אתה שומע? 30 שנה. לא, אני לא נשוי, אני בן 24, מה יהיה? 30 שנה הוא מחכה לילד. ועל השם הבטיח, והוא ממתין. ונתקיימה לו נבואת הזרע אחר 30 שנה שנולד לו בן לזקונה והוא בן 100 שנה. שרה בת 90 הוא בן 100. מאשתו שרה שהייתה בת 90 שנה. ולא ילדה מעולם כי עקרה הייתה. ונאמר לו בנבואה שיקרא שמו יצחק שנאמר ואומר אלוהים אבל שרה אשתך ילדת לך בן. וגומר ואומר ואת בריתי אקים את יצחק. ואומר ויאמר אלוהים אל ירא בעיניך. על אודות הנער, כי ביצחק יקרא לך זרה. לא תראה כמה הבטחות, וכמה בשורות נתבשר בהם אברהם, אבינו עליו השלום לזרעו, ונתבהר בהם, שעתידות יתקיים ביצחק אשר תלד לו שרה. ואחר כל זה, והאלוהים נישא את אברהם, ואומר, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק. והיה זה כשהיה יצחק בן 7, היו 30 שנה, היה בן 37. והיה הולך בדרכי אביו ואמו, בחוכמה, בירת שמיים. והיה לו לאברהם אבינו כמה טענות וכמה תשובות לומר לפני הקדוש ברוך הוא להציל את בנו. שהיה יכול לומר, ריבונו של עולם, כל אותן הבשורות וההבטחות אשר הבטחת בהם לזרעי ובשרתני שהתקיימו ביצחק בני, אשר תלד לי שרה, מה תהיה עליהן? ביצחק יקרא לך זרע, איך יקרא לך זרע, ממנו יצא לי זרע ואני שוחט אותו? איך? איך? אתה מבטיח לי הבטחות ומה? והוא לא עשה כן, אלא מיד וישכם אברהם בבוקר, ואומר ביום השלישי, וישא אברהם את עיניו וירא את המקום מרחוק, אמרו חז"ל מלמד שראה ענן קשור עליו, הוא רואה לה, איך הוא ידע שזה המקום, עכשיו לא גילה לו איפה. לך לך על ארץ ויש, על אחד הערים אשר אומר אליך. הוא אמר לו, איזה הר? לא. איך הוא ידע איפה זה? וירא את המקום מרחוק, הוא רואה ענן קשור, ענן מיוחד, כשקדושה עומד מעל, אמר, הנה זה פה. וידע שהוא מקום המזבח, ואומר אברהם אל נעריו, ואומר, ויקח אברהם את עצי העולה, ויאמר יצחק אל אברהם אביו וגומר, ואומר, ויאמר אלוקים יראה לו עשה לבני, הוא שואל אותו יצחק, אבא, הנה האש והעצים, והיה עשה לעולה? אלוהים לא עשה לעולה, יראה לו עשה לבני. טוב, כלומר שנבחר בינו להיות שא עולה מיד ולכו שלם יחדיו. מה זה יחדיו? ביחד עם, באהבה, בשלמות. אף על פי שידע יצחק שנבחר להיות עולה תמימה, הלך עם אביו בהסכמה אחת לעשות רצון בו, או להשלים נפשו אליו בלב שלם ובנפש חפצה. כמו בראשונה שלא היה יודע שנבחר להיות צל לעולה. שנאמר, כשמחדיו,
אז יחדיו באהבה, בייחוד, מיד ויבוא אל המקום אשר אמר לו האלוהים, הוא אומר, וישלח אברהם את ידו. אותו המקום, הר המוריה, הוא בקום המקדש, המקום שנבחר לעבודת הקורבנות ולעבודת התפילה. עכשיו אני רוצה ככה שאנחנו ננסה לתפוס באמת ראש בכל הסיפור הזה של העקדה. להגיע לאמונה שלמה בקדוש ברוך הוא, שלמה, בלי שום רבב, בלי שום שיג ושיח, בלי שום קושיות, בלי שום תירוצים. השם אמר אני עושה, יש לי שאלות. מותר שיהיה לך שאלות. אם לא היה לך שאלות, הייתי חושב שאתה לא בן אדם. וזה שיש לך שאלות, זה אומר שאתה בן אדם, זה אומר שאתה תקין, אתה בסדר, זה אומר שאתה לא חולה. מי שאין לו שאלות זה משוגע. משוגע אין לו שאלות. אין לו שכל, אז אין לו מקום לשאול שאלות. אבל יש לך שאלות. אבל החוכמה היא שיש לך תשובה לשאלות. אבל אין לי תשובה. השם אומר לשחוט את יצחק, הוא אומר, יצחק יראה לך זרה. יש תשובה אחת. אתם יודעים מה התשובה? אם השם אמר, נכון שאני לא מבין, אבל בטוח שהוא מבין. אני חכם, אבל החוכמה שלי ליד הקדוש ברוך הוא היא אפילו לא נעלמת, היא אפילו לא מתחילה. ולא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא עושה דבר לא אמיתי ולא נכון. זאת תשובה לכל השאלות כולם. זאת אומרת, קודם כל אדם צריך לדעת, אתם יודעים, פעם היה אחד מגדולי האדמו"רים, כמדומני זה היה אדמו"ר מקוצק, הוא אמר, במקום לספר לקדוש ברוך הוא על הצרות שלך, תספר לקדוש ברוך הוא, לצרות שלך על הקדוש ברוך הוא. אל תספר, תספר לצרות שלך שיש בורא עולם. אם אני יודע שיש מנהיג, שיש בעל הבית, ולא סתם שהוא בעל הבית, חלילה בר מינן איזה רודן, והוא מחליט ומה שהוא עושה, אין מה לעשות, אני מקבל את זה, הוא ככה. לא. הוא בעל הבית, והוא טוב ומטיב, ברחמיו על כל מעשיו, והוא אוהב את האדם, והוא אוהב את בניו, יותר מכל בני האדם, שאנחנו בני ישראל, בני בכורי ישראל, אהבתי אתכם, אמר השם. אז אתה צריך לדעת שוודאי שכשהקדוש ברוך הוא עושה משהו, גם אם נראה בעיניים שלנו שזה לא טוב, כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד. מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה טוב. לטב עביד. יכול להיות שעכשיו זה לא נראה טוב, אבל לטב, התוצאה שלו בטוח תהיה טובה. בעין עכשיו אולי זה נראה לא טוב. בעין עכשיו אולי זה נראה כואב, מציק, מרגיז, כואב. אבל אתה צריך לדעת, יש כאן מישהו שמנהל את העולם. דברים לא נהיים מעצמם. שום דבר לא נהיה מעצמו. הוא הפועל שפועל את כל הפעולות כולם. אין שום פעולה בעולם שנעשית בלי היד של הקדוש ברוך הוא, שהוא עילת העילות וסיבת הסיבות. הוא מסובב כל הסיבות. וכל מה שאתה רואה בעולם, דע לך, אין דבר. מקטן ועד גדול, אפילו הדבר הקטן ביותר, שלא נעשה בהשגחה של השם יתברך. עד כדי כך שאמר בעל שם טוב פעם לתלמידים שלו, אמרתי, יודע לך, אפילו עלה שנופל פה ולא פה, זה גזירת השם שיפול פה ולא פה. למה? אז התלמיד שאל פעם, הרהיב לשאול, אמר, למה? מה העניין שהיא תיפול פה ולא פה? אמר לו, תדע לך, עצם השאלה ששאלת זה כבר מראה על חוסר אמונה, אבל תרים את העלה. תרים את העלה שם. היית אותו נפל עכשיו, תרים אותו, הרים אותו, הוא רואה מתחת תולעת. אומר לו, בשם טוב, אתה רואה? תולעת הזאת עמדה בשמש, ואמר לה, קדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, חמלי. אז הוא זרק עליה צל, שתעלה, שיהיה לה צל. אמר לו, אתה רואה? בשביל זה הוא נפל פה ולא שם. אין סתם. אין מילה כזאת סתם. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שיש כאן בעל הבית. בכל מקרה, בכל דבר, לא משנה מה, למה ואיך, אפילו עבאס, מה חייס מו. אפילו הוא, משמיים שמו אותו עלינו. כולם יודעים, וזה לא סוד, שהוא, כולם מדברים על זה, שהוא ראש הממשלה. כל מילה שהוא אומר מקיימים, כי אם לא, אז הוא מפיל את הממשלה. והם מוכנים שהממשלה הזאת תתקיים גם אם יחרב העולם. העיקר שאני אהיה למעלה. יקראו לי ראש הממשלה, אבל אתה לא הראש, הוא הראש. לא משנה, העיקר קוראים לי ואני הולך. גם אותו משגע, אותו שחקים, אני, והשתבח שמולד. והשם שם אותו עלינו.
השם שם אותו עלינו, וכל המצב הנורא שקורה היום בעולם, בארץ שלנו, הכל מדורדר, תדעו לכם, מזעזע מה שהולך. לא ביטחון, לא רפואה, לא פר כלכלה, כלום, כלום. תדעו לכם, העשירים השמינים, ואלה שלמטה נמעכים. ולאף אחד לא אכפת מכלום. מפזרים מיליארדים על הערבים כדי לדאוג להם. מיליארדים. או בזמן שמקצצים מיהודי מבני ישראל. יהודי שיהיה זרוק אבן על ערבי, יישב בכלא, ירכב שם. ערבי יעשה דברים הכי נוראים, אבנים ובקבוקי תבערה, אחרי 5 דקות הוא הולך הביתה. שחררים אותו. שוטרים, הורים ומופיעים, אנחנו אין לנו כלים להתמודד. אני מפחד לעשות פעולות, שאחר כך אני מאבד את הפרנסה שלי, יפטרו אותי. אז מה הוא קיבל רובה? תן לו רובה מים, קשיה. רובה? הוא אפילו בשוק רפחי להשתמש, איזה רובה? עלה ליופי. דבר היחיד שזה לא ליופי זה רק המכשיר קשר. זה היחידי שהוא משתמש בו. שאר הדברים, לראותם בלבד. מה עם הזה? יש לך פה זה, איך קורא לזה? גז פלפל, תן לו פלפל. תוך העיניים שלו עם מה, חייס, לפחות נשרוף לו העיניים, יצעק הצילו. לא. שוקר, שתגעת, זה ערבי. יהודי אפשר, ערבי אסור. בקיצור, רבותיי, הגר אשר מתחתיך עולה מעליך מעלה מעלה, כמו בכללות, ואתה יורד מטה מטה. מה, זה לבד נהיה? אז אנשים אומרים, כן, זה הממשלה הזאת, עם השבה. מי שם את הממשלה? הגמרא אומרת, תפיל רש גרגוטנה, משמיה, ממליכים אותו. מה זה רש גרגוטנה? אפילו ראש, ראש שואבי המים, גם זה ממליכים אותו מהשמיים. מה, השם לא המליך את בנט? המליך. הוא משפיל גאים עד הארץ, והגביע שפנים עד מרום. לקח אותו עם 6 מנדטים, נגד כל סיכוי, עשה אותו ראש ממשלה. זה הגיוני? לא הגיוני. מי עשה את זה? הוא. שום דבר אין בו הגיוני. מי שיסתכל היום על העולם שלנו, שום דבר לא הגיוני. הקורונה לא הגיוני, התו הכחול לא הגיוני, התו הסגול, התו הירוק. כלום, אין שום היגיון בכלום, תדעו לכם, אין היגיון בכלום. הוא הלך עם מסכה, נהיה חולה, זה הולך בלי מסכה, נושך פילים, לא נדבק. אין, תסתכל על העולם ואתה אומר, בואי, העולם הזה אין בו שום שכל. כלום, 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 אתה לא מבין שום דבר. שום קשר לכלום. ואתה מסתכל והיית משוגע ממראה עיניך. יש מישהו שיודע להתבונן, יש מישהו שלא יודע להתבונן. אברהם אבינו ידע להתבונן. אברהם אבינו ידע להשתמש במידות, בכל דבר, לדעת להשתמש בו בזמן הנכון. מתי שהיה צריך רחמים רחמים, צריך כעס כעס, כאילו היה לו ארגז כלים, הוא מוציא, מתי צריך כעס, הוא מוציא אותו, משתמש בו, מתי שצריך זה. ממש, הוא שולט על זה, לא המידות שולטות עליו, הוא שולט על המידות. זה פשוט מבין. ואתה יכול לראות מאידך, מעבר השני, אתה יכול לראות את לוט, איך הוא נראה. הוא הולך להיות שופט בסדום. תבינו דבר כזה, אדם שהיה דבוק לברם שופט בסדום? זה כמו שתגיד עכשיו, העוזר של הבבא סאלי עליו השלום, נהיה שופט בגץ. תגיד, אתה רציני? זה מטורף. תגיד, אחד העוזר של הבן איש חי, העוזר של רבי שמעון בר יוחאי. זה אפילו לא, זה אברהם מבין, אי אפשר לתאר מה זה עבוד. אי אפשר לתאר מה זה עבוד. הוא לידו והוא נהיה שופט בסדום. איפה העיניים שלו? על מה הוא מסתכל? מה הוא רואה שאני לא רואה? צריכים לדעת, אתם יודעים, הרבה פעמים אנחנו מסתכלים על דברים ואנחנו מתפלים. בואי, איך אפשר להיות כזה? תדעו לכם, גם מהצד השני, מי שלא בתוך התורה, הוא מסתכל על חרדי ואומר, בואי, איך הוא חושב ככה? כשאתה טבוע בתוך משהו, אתה בטוח שהצדק איתך. אתה זז למקום הנכון ואתה מבין שאתה היית עיוור. אני רוצה לתת לכם דוגמה מפחידה לפרשת שבוע האחרונה. מי שמסתכל על זה משתגע. אני לא יודע, יש אנשים, אני שם לב, עוברים על הפרשה איכשהי, אבל תסתכל על המילים. לוט עושה עבירה חמורה, נוראה ואיומה, במחאות כפולות. הוא מעז להכניס אורחים בסדום. השם ירחם, השתגעת? מביא לנו מנהג כזה, אסור בסדום להכניס אורחים. השתגעת לגמרי. מה עושים? רבותיי, בלי מודעות, בלי קרוז שיוצא, רבותיי, בואו בואו נחם. כלום. לבד, רבותיי, לבד, לבד, אינסטינקטיבית, מרוב הרוע שהיה בבני העיר,
ואנשי סדום, ואנשי העיר אנשי סדום. רש"י אומר, למה אנשי העיר אנשי סדום? אתה מדבר על סדום. אנשי העיר אנשי סדום, שהם אנשים רעים וחטאים, כי אנשי סדום הרעים וחטאים, כבר הפסוק אמר, אז אני אגיד לך, האנשים הרעים האלה, נסבו על הבית, מנער ועד זקן, טף ונשים. כולם באים אוטומטית, לא קראו להם. הם לא מסוגלים לסבול את העוול. איך הכנסת אורחים? אתם מבינים מה הולך פה? זה בית משוגעים. הם לא הבינו איך יכול לדבר כזה. אוקיי. לוט, יש לו אורחים. מה הם אומרים לו? מה זה? איך נבד את האורחים? מי האנשים האלה? הוציאם אלינו ונדעה אותם. מה אומרים חזל? תוציא אותם ונדעה אותם במשקף זכור. לוט, אומר להם, חבר'ה, חבר'ה, אנא חי תראו, באמת, הגזמתם, זה, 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 זה. הם באו בצל קורתי, כי יש לי שתי בנות, יקחו. אומרים לו, אחד בא בינינו וישפוט שפוט? בוא הנה, אתה חדש פה ולא, וישפוט שפוט, אבל הוא השופט שלכם. אין, וישפוט שפוט, אבל אתה ממציא חוגים חדשים שפה הם לא מקובלים. אתה נרע עליך מהם, חכה שנחסל אתם את החשבון, אנחנו קרע אותך. מה עושים המלאכים? מוצאים את היד, מחזים את לוט פנימה, סוגרים את הדלת ואת האנשים אשר פתח הבית יקעו בסנברים. אתם יודעים מה זה סנברים? שלא תדעו בחיים שלכם. מכת עיוורון. אתם יודעים, בן אדם פתאום חוטף, כל העיר כולם, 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 ילדים, נשים, כולם, עיוורים. מה צריך לקרות באותו רגע? אמא! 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 תראה מה עשו לנו! סליחה! מחילה! תחזירו לנו את הראייה! ככה היה אצל ירובעם, שהוא בא לתת מכה לעידו הנביא, התייבשה לו היד, הוא ביקש ממנו שיתפלל לשם שיחזיר לו את היד, וחזרה לו היד. אתם יודעים מה כתוב שם? ואת האנשים אשר פתח הבית יכו בסנוורים, וילאו למצוא הפתח. מישהו יכול להסביר לי מה כתוב פה? מה זה וילאו למצוא הפתח? ויברחו הביתה! ויצעקו! אתם יודעים מה זה יכול? בתוך שהם עיוורים מחפשים את הדלת, איפה הוא? איפה הוא? אנחנו נפוצץ אותו, איפה הוא? תגיד, אתה מפגן? מה? עד כדי כך? רבותיי, מי שמשוגע לא רואה כלום. הוא אחוז באטרף שלו, עכשיו הוא צריך לפוצץ את לוט ואת אלה שהגיעו. אבל נהיית עיוור. אתה רואה שאתה מצליח פה עם מישהו שיש לו כוחות עילאים? ורח! הוא מחפש את הדלת! בואו נלך עוד קצת קדימה ונראה. תגידו לי, הבנות של לוט, החתנים, המלאכים אומרים לו, יאללה, בוא, אנחנו הולכים, משחיתים, אנחנו את העיר, יאללה, מי לך פה בעיר? אשתך, בנותיך, חתניך, לוקחים בנותיך, קדימה. הוציא מן העיר. הוא בא לספר לחתנים שלו את זה, מה? ויהי כמצחק בעיני חתניו. חתנים שלו, אדם טומטם. מאיפה הבאת את השדיות האלה? מי יכול להפוך עיר כזאת יפה? תראה מה זה, כיכרות. תראה איזה מדשאות, תראה מה הראייה השקיעה פה. אתה יודע מה זה סדום? זה המקום הכי יפה בארץ. הרצליה זה פיתוח, זה בדיחה ליד מה שקורה פה. כגן השם, כארץ מצרים, בואכת צוהר. רבותיי, אין דברים כאלה. המקום הכי יפה בעולם זה היה סדום. תבינו, זה משהו מטורף. אין מצב שהמקום הזה פתאום יהפך לכלום. אבל ראיתם לפני דקה מה קרה לאנשים שפתח הבית. וראיתם מי עשה את זה, המלאכים האלה. וראיתם שהם אומרים שזה יקרה. בסדר, נו, פעם אחת זרק להם קלף. מה אתה חושב, כל רגע, כל יום פורים? זאת אומרת, כמה אדם יכול להיות מטורף. הוא תקוע בשטויות שלו. מה, אני אפסיד את סדום? אני לא הולך. אתה תמות, עזוב אותך, נו, עזוב, ססה. לוט הולך, המלאכים מחזיקים לילות ביד, בהתמהמה, אתם יודעים, בתורה יש רק פעמיים, יש טעמים. זרקה, שופר הולך, סגולתה, פזר גדול, יש טעמים. טעמים, זה אתה קורא את הפסוקים, זה מפסק אותם נכון, לפי הטעמים, המילה מקבלת משמעות. והטעמים זה, המעלה שלהם גבוהה בעולם, בקבלה זה העולם שלהם גבוהה, טנטה. תביא תגים, נקודות, טעמים, אותיות. ככה זה הולך, טנת. טעמים זה יותר מהאותיות ויותר מהתגים. זה יותר למעלה. כי מה שניתן להיכתב זה עדיין נמוך. אותיות כותבים, תגים כותבים, טעמים אסור לכתוב בספר תורה. גם נקודות לא כותבים בספר תורה. מעלה שלהם גבוהה למעלה למעלה. מה יש טעמים בתורה? אמרנו, זרקה, שופר הולך, סגולתה, פזר גדול, יש גם שלשלת. שלשלת זה טעם שיש אותו שלשלת. איפה יש פה אותו פעמיים בתורה? פעם אחת פה, אצל לוט, והתמאמה. כמה אתה מתמאמה? מזרוב, יאללה. מה, הלך לאסוף כמה כלים. בוא, הנה, עוד מה זה עיר, עכשיו מתעסק. בוא,
תפסו לו את היד, היד של אשתו, תפסו אותם והוציאו אותם מהעיר. אמרו לו, חביבי, אל תצגל אחורה. אז לוט מתמהמה. בואי נעשה. אפילו לוט עדיין מתעסק בשטויות. בואי נעשה, מסחיתים את העיר. הם יוצאים מהחוצה. אמרו לו, אל תבט מאחריך. אסור לך להסתכל. הער ימלט. תברח, אתה לא מסתכל אחורה. אין לך רשות להסתכל באובדנם של רשעים אלה, כי גם אתה רשע כמוהם, ואין לך זכות להינצל לה בזכות אברהם. עכשיו אתה לא מסתכל. אשתו או אשתו בבה, נהיה מלא מלח בישול. לא נשאר מנה כלום, נציב מלח. למה מלח? המדרש אומר. הוא רצה לתת מלח לאורחים, אמרה לו, גם את המנהג הרע הזה אתה מביא לעיר שלנו לתת מלח? מה שמר? כמה הולך מלח? שתי שקל עולה שקית? מה? כמה מלח אדם כבר ישים באוכל שלו? תארו לכם עד היכן הטירוף מגיע. מטורף! מה אני רוצה לומר? אנשים מתפעלים מעד היכן אדם יכול לנסוק בעבודת השם להיות כמו אברהם אבינו. תדעו לכם, צריך מאוד להתפעל גם איך אדם יכול להגיע לרשעות כל כך גדולה. זה כנגד זה ברא אלוקים. תדעו לכם, כמו שאפשר להתפעל מכמה צדיק יכול להיות גדול, אתה יכול להשתגע מכמה אדם יכול להיות רשע ומרושע. כמה הוא יכול לאטום את העיניים שלו מול הבורא יתברך. אל תפריע, אל תפריע לאור לחדור אליך, בן אדם. תן לאור של הקדוש ברוך הוא לחדור אליך, אל תעשה מסכים, אל תעשה מחיצות. אבותי, אברהם אבינו פשוט פתח את העיניים. אברהם אבינו הסתכל, היחידי שהסתכל בעולם על הבריאה ושאל, מי זה? מי בעל הבית? זה אברהם אבינו. הוא הולך ועושה את רצון השם עד הסוף. אבל תפילות ותפילות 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 בלי הפסקה. והוא ממשיך לייחל לקדוש ברוך הוא גם אחרי שנה ואחרי שנתיים ואחרי שלוש ואחרי עשר ואחרי עשרים ואחרי שלושים, הוא ממשיך להתפלל ושזה מגיע שמחה גדולה ועצומה. אבל לא רק שזה מגיע שמחה גדולה ועצומה, זה הפלא. גם אחרי 30 שנה שזה צריך כביכול להיקצץ עכשיו. קח אותו עכשיו, תשחט אותו. מה שחט אותו? לבן יחיד ב-37, בשיא הפריחה שלו בעצמי. מה פתאום? והשכם אברהם בבוקר. לא רק שהוא לקח אותו, והשכם אברהם בבוקר. מה אתה משכים בבוקר? השם אמר לך, תלך, תחכה, לך, תלך איתו בית קפה, שתי כוס קפה, תאכל עוגה, תפרד ממנו. בוא יחבוש את חמורו. מה אומרים לך, זלמה זה יחבוש את חמורו? מה, אין אליעזר? העבד שלו, הנה תשמעאל, שיחבשו לו את החמור. אברהם צריך לחבוש את החמור. אהבה מקלקלת את השורה. מרוב הרצון שלו לעשות רצון השם, לא היה לו זמן בשביל, הוא בעצמו חובש את החמור. מה זה? בישכם, אברהם בבוקר, וחבוש את חמורו, ויקח שני הרב איתו, צחק בנו, הוא הולך. הוא מגיע להר המוריה, רבותיי, והוא אומר לי, יצחק, אבא, כן, אתה יודע, הנה האש והיציב והעשה לעולה. אלוקים יראה לו, עשה לו עולה בני, אתה עשה. חבר'ה, ילד בן 3, טוב, אני אעשה, אני אעשה. הוא לא מבין כלום. ילד בן 37, מי עשה? אני. תראות. מי? הרי אתה, אברהם, אבינו בעצמך, אנשים היום מקריבים את הילדים שלהם לעבודה זרה. הוא היה רב איתם על זה. אומר, אתה הולך ומטיף לכולם, לא להקריב את בניהם, ואתה הולך להקריב אותי? וזה המדרש שאומר, אחד לשאול את הקדוש ברוך הוא, איך אני יכול לעשות דבר כזה? אני רב עם כולם על זה, בסוף אני אשחט את הבן שלי? הוא לא שואל שום דבר. המדרש אומר, אחרי הניסיון הוא שאל שאלות. אחרי שנגמר הניסיון שם אמר לו, אל תיגע, אל תשלח אתך על נער את עצמה, כי אתה ידעת רק יהיה לו רואים. מה אתה עכשיו אומר, המדרש התחיל לשאול שאלות. אבל לפני זה לא היו שאלות. הוא פשוט עשה. עכשיו אני שואל, אחרי שזה נגמר, אני שואל. אבל לפני כן, רץ! ויצחק, איך אתה שומע בקול אבא שלך? איך אתה שומע בקול אבא שלך? אתם יודעים, אני פעם שאלתי שאלה גדולה. ויהי אחר הדברים האלה, והאלוהים נישא את אברהם, ואמר אליו אברהם, ואמר הנני. הגמרא אומרת, ויהי אחר הדברים האלה, איזה דברים? הדברים האלה, איזה דברים? לא יודע. אז הגמרא אומרת שיש מחלוקת. שני תנאים, רבי ישמעאל אומר, אחרי דבריו של שטן, חכם השני אומר, אחרי דבריו של יצחק. איזה דבריו? אומרת הגמרא ככה, מסכת סנהדרין, אומרת הגמרא, אחרי הדברים האלה, אחרי דבריו של דעה אחת, דבריו של ישמעאל. בא ישמעאל ליצחק ואומר לו, תשמע, וואלה, אני יותר גדול ממך. כך אומר ישמעאל ליצחק. אומר לו, במה אתה גדול? חמור גדול, כן. במה אתה גדול? אומר לו, וואלה, אני עשיתי ברית בגיל 13 שנה. וואלה, זה כאב, אני עמדתי בזה. אתה בגיל 8 ימים לא הרגשת כלום.
אומר לו יצחק לישמעאל, מה? מה אמרת? ברית מילה? בעבר קטן אתה מתנצח עליי? אפילו אומר לי הקדוש ברוך הוא זבח עצמך לפניי, מיד אני זובח. מיד, ויהיה אחר הדברים האלה, ואלוהים ישמע את אברהם. אומר שברוך הוא יצחק, אמרת? אוקיי. דעה שנייה, מה זה ויהיה אחר הדברים האלה? אחר דבריו של שטן. מה זה דבריו של שטן? השטן בא לקדוש ברוך הוא בטענה. מה קרה? כתוב, ויעש אברהם משתה גדול ביום יגמל את יצחק בנו. מה זה יום יגמל? אומר התוספות, יגמל הג מל. כמה זה הג בגימטריה? 8. שביום השמיני עשה ברית מילה, עשה ברית, עשה משתה גדול. אז שם היו כל גדולי הדור, וכולם היה סעודה, ומי מילה לאברהם מניק הבנים שרה, שרה הניקה את הילדים של כולם, כי אמרו שזה הסופי, הם עובדים על אנשים בעיניים, שם מוצלת ברחוב. ואז שרה מניקה את כל הילדים, לא את שלה, את הבן שלה, את הילדים של כולם. אישה שהיא לא ילדה, מצא ילד מפויש לחלב, הניקה את כולם. טוב, בא השטן לקדוש ברוך הוא אומר, ריבונו של עולם, זה אברהם שאתה אומר לו, אברהם הוא אבי. תראה, הביא אוכל, הביא אנשים, הביא גדולי דור, ולך, אפילו תור או גוזל לא יכל להביא איזה קורבן? מה זה? אמר לו הקדוש ברוך הוא השטן, שתק! זה אפילו אני אגיד לו לזבח את הבן שלו לפני, יזבח. מיד באלוהים ניסה את אברהם. שמעתם שתי דעות? אחרי דבריו של השטן, אחרי דבריו של יצחק. אני עמדתי ושאלתי, הקטן, עמדתי ושאלתי שאלה גדולה, כשאתה עמדתי את הגמרא הזאת בזמנו, לפני 30 שנה ביהוד, אמרתי, ריבונו של עולם, מה כתוב פה? מילא לפי מאן דאמר שאומר, שאחרי דבריו של אברהם, אחרי דבריו של שטן, אז אני מבין. אז אברהם אבינו עשה כביכול איזה משהו שהוא לא הביא קורבן, ואז השם אומר, תשמע, אפילו אם אני אומר לו להקריב את עצמו לפניי, את הבן שלו לפניי הוא מקריב, אני מבין, אז זה ניסיון לאברהם. אבל תגידו לי, אחרי דבריו של יצחק, את מי מנסים פה? את אברהם או את יצחק? את יצחק. כי יצחק אומר לישמעאל, מה אתה מתנצח עליי בעבר אחד? מה אתה מדבר שטויות? אפילו בקדוש ברוך הוא יגיד לי לזבח את עצמי לפעמים אני זובח. מיד מה יצחק כתוב? והאלוהים נישא את יצחק. מה זה יצחק את אברהם? מה זה קשור לאברהם? זה לא ציון של אברהם. אתה אמרת מילה, תעמוד בה. זה קשור לאברהם או ליצחק? שאלה ברורה? קושייה גדולה. בסייעתא דשמיא כתבתי תירוץ נפלא. אמרתי ככה. בשמיים, כשאברהם אבינו נברא, אז ידוע, בעשרה מאמרות נברא העולם. כן? עשרה מאמרות נברא העולם. ואלה תולדות שמיים בארץ בעבריים, אל תקריא בעבריים, אלא באברהם. עשרה מאמרות נברא העולם, עשר ניסיונות נתנסה אברהם. אברהם אבינו זה עולם שלם. עשר מאמרות, עשר ניסיונות. אומר הקדוש ברוך הוא כביכול, רגע, כל הניסיונות אני יכול לעשות את אברהם אבינו. לך לך, הכל זה תלוי בו. יש ניסיון אחד שאני רוצה ניסיון לנסות אותו, אבל הוא תלוי בבן שלו. תאר לך שאני אגיד אברהם אבינו שחוט את הבן שלו, הבן שלו יעקב יגיד, וואנה מה אתה, אני מ-37, מה אתה שוחט אותי? תעזוב אותי, אתה רוצה לשחט את עצמך, אני לא בעסק. אז יש בעיה עם הניסיון הזה, איך נעשה לאברהם אבינו זה ניסיון העשירי? מה נעשה לאחותינו במה שדובר בה? חיכו מהשמיים כביכול לשעת כושר, לראות מתי יצחק ייתן אוקיי, לניסיון הזה, ואז ינסו את אברהם. כשיצחק אמר לישמעאל את זה, אמרו שם, אוי, השתבח שמו להדש אישור לניסיון. והאלוהים ניסה את אברהם. אז הניסיון לאברהם, לא ליצחק. כך כתבתי, ואמרתי ככה. ובשביל זה תבין גם למה הניסיון של העקדה היה עשירי. זה משלים לנו את הפאזל. למה? תראו לעצמכם שאברהם עוד לא היה מתנסה בשום ניסיון, ופתאום היה ניסיון הראשון, היה ניסיון העקדה. יצחק לא מאמין לאבא שלו. הוא עדיין לא ראה את הגדולה של אבא שלו, באיזה ניסיונות עמד. אבל אחרי שאמרה את אבא שלו עומד בתשעה ניסיונות, איזה אבא גדול יש לו, הוא יודע איזה אבא יש לו, איזה יראת שמיים, איזה דרך מדויקת. אם אבא אומר לי שהשם אמר להקריב, אני מקריב, אני לא רואה בעיניים, תקשר לי את הידיים טוב, תקשר אותי טוב כדי שאני אצא, אני אצא תמים, לא עם מום חס ושלום. וואי, אז עכשיו אנחנו מבינים רבותיי תמונה. אברהם אבינו, כל כולו זה אמונה שלמה וצרופה בבורא יתברך. לא לוט. לוט זה משהו אחר לגמרי כבר. לוט רוצה את הכל מזומנים כאן ועכשיו. ואם משהו לא מסתדר לו, הוא מתחר בשלקו. הוא מאבד את הכל. אין לנו השגה בלוט. עוד פעם אני אומר, שלא נתבלבל. אין לנו השגה בלוט. אנשים גדולים שאין לנו השגה בהם. אבל לפי הגודל שלהם, רבותי, הסטייה הקטנה הזאת כבר לקחה אותם למקומות אחרים לגמרי. אני תמיד נותן לזה דוגמה, משל, מי שנוסע עם האוטו שלו על 10, בשביל להגיע לשם, הוא צריך לסובב את ההגה ככה, נכון? כל ההגה בשביל להגיע לשם. שאל אתכם שאלה, אחד שנוסע על 150,
130. מה הוא צריך לעשות עם הגב בשביל להגיע לשם? נכון? נטייה בת השם. נבין את ההבדל בינם לבינם. אנחנו בשביל להגיע לאיזה שטות, צריך לעשות את כל העגל, לשבור אותו, אולי תגיע לשם. הם מהגודל של המהירות שלהם בעבודת השם, סטייה קטנה ולוקחת אותך למקומות אחרים, שזה אנחנו לא מבינים גם הניסיונות, חושבים שלנו יש ניסיונות. צריכים להבין כשאדם מגיע לניסיונות שכבר מנוגעות ברוחניות, שמה הניסיונות כבר אחרים לגמרי, הרבה יותר מסובכים וקשים. צריך לנסיונות בגשמיות, זה הניסיונות עדיין בגדר המשחקי צעצועים של הילדים, שזה מדובר שמה, זה כבר זה כבר ניסיונות בדקויות מן הדקויות. אבל על כל פנים, מה שאנחנו צריכים לדעת זה, כשאדם עובד את הקדוש ברוך הוא מתוך הלב שלו, מתוך הנשמה שלו, באמונה צרופה, מאמין, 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 לא אומר מאמין, מאמין באמת, לא להגיד אני מאמין. להגיד אני מאמין זה מצוין, אבל החוכמה היא שבשעת ניסיון, בשעת קושי, בוא עכשיו נראה אותך. בוא עכשיו נראה אותך. עכשיו אתה נבחן, עכשיו אני רוצה לראות באמת מי אתה. כשכאן, הכל בסדר. רק שקצת מתחיל להיות קשה. בוא נראה אותך עכשיו. בקיץ, שעון קיץ. שבת ארוכה. אז אנשים יושנים, ואחרי זה גם הולכים ללמוד. ומה קורה בחורף? אז מה אומרים? לא אומרים אין זמן לישון, אומרים אין זמן ללמוד. תגיד אין זמן לישון, לא אין זמן ללמוד, הוא יושן כל השבת. למה לא צריך תלמד תורה? לא ניתנו שבתות לישראל כדי לעסוק בהם בתורה. אני לא יכול, שבת קצרה, אני חייב לישון. מי אמר? אתה חייב ללמוד, לא כתוב שאתה חייב לישון. מה קרה לך? כתוב, שינה בשבת תענוג. נכון, ראשי תיבות גם שיעור בשבת תענוג, ושינון בשבת תענוג. למה רק שינה? שאל מעט, שאל קצת, לך תלמד. את כל הצהריים יביא בשינה. מה עשינו? שמה קיבלנו שבת? לישון ולאכול, זהו, וזה נגמרה השבת. זה נורא ואיום. כאן אתה נמדד. אני כל הזמן אומר להם בשיעור בשבת, עכשיו אתה נמדד, עכשיו שהשבת, עוד מעט יהיו שיעור בשעה 2, שיעור בשעה 5 בקיץ. בוא נראה אותך שיעור בשיעור, תחיל ב-2, נראה. מי שאתה רואה שורד, אתה יודע, אלה האמיתיים. שעת האוטו מגיע, אלו דברים שאין להם שיעור. הוא מגיע ככה, בלי שיעור, ככה, בסוף השיעור הוא מגיע ככה בחמש דקות האחרונות, שלפני המנחה, מנחה היא של אוכל לעשיו, יאללה. איזה יופי היה הסוף. מה עם ההתחלה? הרב כיוון להוציא את כולם. כיוון להוציא. זה לא אמור להיות ככה. חס ושלום, אינני בא לקטרג על אף אחד, יש אנשים, קשה להם, כל השבוע עובדים, זה נכון. אבל אני רוצה לומר לכם. איך אמר לי מישהו השבוע? הרב, אני כמו אריה בבוקר, מגיע לעבודה ב-6. ואללה, אם הייתי ככה בתפילות, הייתי נמר. כשזה מגיע לתפילות, אני יושן. הוא צודק. למה? פה אתה רואה כסף, פה אתה אורה לא רואה כלום. אבל אתה בעצמך אומר ששכר מצווה בעיה על מלאכה. אין מספיק לשלם את כל העולם כולו בשביל מצווה אחת. אתה מאמין מה שאתה אומר? תשובה? תשובה? לא. כי אם היית מאמין, אז אם אתה קם לעבודה, ודאי אתה קם גם לזה. אז למה אתה לא קם? כי אתה לא מאמין. אין משהו אחר, אין מה לעשות. אנחנו רואים שקר את עצמנו. אתה לא מאמין. יש גברים, אומרים לי, אשתי לא מסכימה לי לבוא לשיעור בשבת בצהריים. אני רוצה שאני איתה עם הילדים. מבין אותה? מצד שני, אני קצת לא מבין אותה. מבין אותך בקושי, אבל לא מבין אותך, את לא מוכנה למסור נפש למען זה שבעלך ילמד תורה. את זה אני לא מבין. איך אשתו של רבי עקיבא שלך את בעלה ללמוד 24 שנים תורה? עד 24 דקות לא שולחת אותו. איך? לא, אני לא בא בטענה. אני בא רק בשאלה, למה אין לנו מספיק הערכה? אני לא בא עכשיו להגיד, שמי, את לא בסדר. אולי אני הייתי במקום אחד, הייתי יותר גרוע. אני רק בא לומר, כדאי לך, כדאי לנו לחדד בליבנו את הערך של התורה. לדעת מה זה הדולר בשמיים, תדע לך תורה. אין דולר יותר גדול בשמיים מתורה. אין בעולם דבר כזה. ועוד שאישה שבאה הולך לשיעור, ודאי יחזור גם אחרת. בפרט שזה שיעור שגם נותנים בו מוסר, ואדם חוזר עם תובנות אחרות, והוא בא הביתה עם כפר, הוא עובד על עצמו יותר. מאחד שישב כל היום בבית וגם יקבל את החלסטרה שלו, ישתגע מהילדים ובסוף ישתגע עליה במוצאי שבת. לכל שבת יש מוצאי שבת, אתם יודעים, יש כאלה כל השבת ומאישה, מוצאי שבת, חי, ישתגע, הופך את כל הבית. אז מה הרווחת?
אבל אם שחררת אותו והלך ללמוד, חזר, גם המערכת מה שנתת לו, גם הוא שבא בשיעור דברים, הדברים מקבלים תמונה. וגם הערך של השכר שלך בשמיים זה פי... הבן איש חי עליו שלום כותב של שעה לימוד תורה בשבת כמו 1,000 שעות ביום חול. אתם חושבים על זה? 1,000 שעות ביום חול. עכשיו, כשיושבים אנשים בשיעור, נגיד יש 100 אנשים, זה מכפיל. זה נהיה חזקות. תעשה חשבון כמה יכול לצאת לך בשבת, 100,000 ואולי מיליונים של שעות של לימוד תורה. וכל זה מגיע לאישה, לא חצי חצי. שאישה שולחת בעלה ללמוד תורה, זה לא חצי חצי. לא שלם ולא שלם. הוא מקבל שעה, היא מקבלת שעה. שבת הוא מקבל 1,000 שעות, 5,000 שעות, 10,000 שעות, היא מקבלת אותו דבר, בדיוק, אחד על אחד. ולא רק זה, היא מקבלת יותר ממנו. כך כתבו הפוסקים, יותר ממנו. אם הוא הלך ללמוד, אבל באמת הוא לא למד. הוא למד 10 דקות מתוך שעה, שתה קפה, שתה סיגריה, דיבר עם זה, דיבר עם זה, בסוף ישב וזה 10 דקות ולמד, אשתו מקבלת שכר על שעה, כי היא שלחה אותו שעה, לא יודעת שום דבר. אתם מבינים מה שזה? שאם אדם מבין מה זה ערך של תורה בשמיים, אני תמיד אומר לאנשים, שלא יבוא ולא יהיה, כן, בבית אבלים, אני אומר להם, אילו היה אפשר, אילו הייתה ניתן את הרשות, לאותו נפטר עכשיו לרדת לכאן, לאוהל הזה, אני אומר להם, ולתת לנו מידע קצר של 20 שניות. מה נעשה בשמיים עם האדם? לא על עבירות. מה השכר של מצוות? אתם יודעים מה היה קורה? תוך 2 דקות בבית האבלים לא נשאר אף אחד. כולם רוצים ללמוד. לעשות מצוות. זוז, זוז, זוז. מה קרה? בואנה, הוא סיפר לנו מידע מדויק מה קורה שם למעלה, מה שווה כל מצווה. אז היינו מעריכים. אנחנו צריכים, רבותיי, לדעת להעריך. אברהם אבינו ידע להעריך, ואברהם אבינו לא ויתר על מצוות הכנסת אורחים גם במחיר חייו. הוא לא יכל בלי זה. דוד המלך לא יכל להפסיק ללמוד תורה. דוד המלך היה לומד תורה בלי הפסקה. והגמרא מסכת שבת מספרת שדוד המלך שאל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, הודיעני אדוני קיצי ומידת ימי מהי וידיעה מחדלני. ספר לי מתי אני הולך מהעולם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מחילת דוד, אמנם אתה, על העיניים שלי אני אוהב אותך, אתה רגע רביעית למרכבה, אבל גזירה היא מלפני שלא מודיעים לאדם מתי הוא מת. אמר לו, טוב, לא מודיעים מתי מת, בסדר, לפחות תגיד לי באיזה יום שהוא ימות. אמר לו, שבת, זה אני אגלה לך. שבת. טוב, שבת. אמר לו, למה שבת? אמר לו, כי ביום ראשון כבר... אמר לו, אולי ימות ביום ראשון. אמר לו, אי אפשר, יום ראשון, הבן שלך שלמה צריך למלוך. בן מלכות נוגעת בחברתה אפילו כמלוא נימה. אסור, צריך מרווח. אז שבת. אמר לו, טוב, אז ביום שישי. יום שבת! אמר לו, יום שישי, אתה מוותר על יום אחד שלך? תקשיבו טוב. אתה מוותר על יום אחד שלך, אני לא מוותר. כי טוב יום בחצריך, מאלף בחרתי. אני בוחר יום אחד שאתה עוסק בתורה, מאלף עולות שעתיד שלמה בנך להקריב. שמעתם מה שאני אומר? יום אחד שאתה עוסק בתורה, אומר, תשמעו, אני יותר נהנה מזה מאלף עולות. 1,000 עולות יעלה שלמה במזבח. אתם יודעים מה זה 1,000 עולות? תחשבו, 1,000 פרות. ספרתם פעם 1,000 פרות? כשאתה רואה 30 פרות בדרך, אתה מתעלף. יא, כמה? כולה 30. אתה יודע מה זה 100? 100 אתה מתעלף. אם היית רואה 1,000, היית משתגע. זה לא נגמר. אתם יודעים מה זה 1,000? זה לא נגמר. זה משהו עצום. אנשים לפעמים רואים 300 איש, אומר, היה שם 1,000 איש. איזה 1,000. אתה יודע מה זה 1,000 איש? זה מתואר. זה מראה. אתם יודעים מה זה 1,000 פרות? 1,000 עולות היה מעלה שלמה. אומר, כשפרו, אתה מבטר לך, אני לא מבטר. טוב, מה עשה דוד המלך? היה עוסק בתורה. דוד המלך לא היה יושן. הוא אומר שדוד המלך כמעט לא היה יושן. כמה היה יושן בלילה? כשיטין נשמין, כשנת הסוס. כמה זה מחלוקת בהלכה שאומרים 3 דקות, חצי שעה, גג חצי שעה. אוקיי. והיה עוסק בתורה כל הזמן. אתם יודעים מה זה מלך? עם כל ענייני המלכות, עם כל השגרירויות, עם כל העולם, וכל כך הרבה עסקים על הראש, והוא כל הזמן עוסק בתורה. הגמרא אומרת שבשבת דוד המלך כל הזמן היה לומד תורה, כדי שמלאך המוות לא יוכל לקחת אותו. מי שעוסק בתורה זה עץ חיים מן המחזקים, בא מלאך המוות לא יכול לקחת בו. היה לומד תורה בלי הפסקה. עכשיו מלאך המוות באותו שבת היה צריך לקחת אותו, ודוד לא מפסיק ללמוד. הוא לא יודע מה לעשות, איך ייקח אותו. מלאך המוות צריך לעשות פטנטים, לקחת דוד המלך. איך ייקח אותו? מה אתם אומרים, אחד שורא סרט בערבית בשבת, מלאך יכול לקחת אותו? אז דוד המלך מסתובב בבית, הוא עומד תורה, יושב ולומד תורה. פתאום, מה עשה המלאך? רואה שדוד המלך לא מפסיק ללמוד, הוא לא יכול לקחת אותו. מה עשה? הלך בגינה של דוד המלך, של המלך, גם נענע את העצים.
דוד המלך קם מהלימוד שלו, אבל הוא לא מפסיק למלמל, כדי שלא יהיה מצב שהמלאך יכול לקחת אותו. והסתכל. לא רואה שום דבר. עוד פעם הוא עושה רעש. אז הוא אמר, אני אלך לראות מה זה, והוא ממשיך לדבר. ירד במדרגות כדי להגיע למטה, כדי לראות מה הולך שם. השתמית דרגה מתותה. מלאך המוות, מה עשה? הזיז מדרגה אחת, כדי שמיד ככה דוד המלך ימעד. איכשהו מעד, שנייה אחת הפסיק מלהגיד דברי תורה, ואז לקח אותו. שמעתם? שלקחת מישהו מהעולם צריך לעשות פטנטים, כדי שיפסיק שנייה אחת מלימוד התורה שזה עץ חיים, ואז הוא יוכל לקחת. כך נפטר דוד המלך. לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת מה המעלה של אדם שעוסק בתורה. ולדעת לוותר מעצמנו. אנשים אומרים מסירות נפש, מסירות נפש. מה זה מסירות נפש? המילה מסירות נפש זה מסירות נפשך, כן? למות. לא, אבל זה לא זה. לא צריך למות. לא עמוד כיחי ועשה במסע. מסירות נפש, המילה נפש בארמית, אם נפשך לומר. מה זה מישהו, מי יודע מה זה אם נפשך? אם רצונך לומר. מסירות נפש זה מסירות הרצון. אני מוכן למסור את כל הרצונות שלי למען רצון אחד, שזה רצונו של השם. במילים אחרות, בטל רצונך מפני רצונו. נכון שיש לי רצון, אבל יש רצון השם. מה מול מה? ודאי, הרצון שלך ישכו מעל הכל, שם את הכל בצד והולך קדימה. ודאי שאברהם אבינו רוצה את הבן שלו. אבל רצון השם? אין בן, אין כלום. יש רצון השם, קדימה. ודאי שאני רוצה להישאר בעיר שלי, מולדתי, אבל השם אומר, לך לך, אני הולך. ודאי שאני רוצה לקחת כסף ממלך סדום, זה מדובר בסכומי עתק. אבל לא תאמר, אני ישרתי את אברהם, אם זה חילול השם, אז אני זז הצידה. זה מטורף. יכולים להיות לאדם בחיים שלו כל מיני לבטים וניסיונות, והוא לא יודע איפה לעמוד. אני בזה מסיים. היה אדמור אחד שאל שאלה. הוא אומר ככה. כתוב בתורה, התורה מביאה פסוק, איך הפסוק הזה הולך? ועתה ישראל, מה אדוני אלוהיך שואל מעימך כי אם נראה את אדוני אלוהיך? שואל הרב, תגיד לי, מה זה המילה ועתה? היה צריך להיות כתוב, ישראל! מה השם הכל חשוב למה, כי אם נראה? מה זה ועתה? ועתה, מה התחדש עכשיו שלא לפני כן? אומר הרב, ועתה ישראל. כל שלב בחיים של היהודי צריך לשאול את עצמו עכשיו, ועתה, עתה, עכשיו. יש לך ניסיון. לשקר בעבודה את בעל הבית או לא לשקר? חזרת הביתה לשקר את אשתך או להגיד לה את האמת, איפה היית? תגיד לה את הצילים שלי, תעיף אותך מהחלון. תגיד לה את האמת, טוב, פה לפעמים מותר לשקר, כי זה גם מהפרשה של השבוע שלנו. למה זה צחקה שרה לאמור אף אומנה מלד ואני זקנתי? בפסוק מה כתוב? אף אומנה מלד ו... צחקה, תצחק שרה בקרבו לומר, אחרי בולותי עדה לידנה ואדוני זקן. היא אמרה שאברהם זקן. מה כשהוא יגיד לו? אשתך אמרה שאתה זקן, אז איך היא תלד? זה פוגע בשלום בית. מה אמר לו? ואני זקנתי. שינה הקדוש ברוך הוא בורא עולם אומר, הוא חותמו אמת. שלום בית, שקר. יש דברים שלפעמים צריך להגיד לדעת, פה צריך שקר. איפה היית? סתם. תגיד לה, אצל אמא שלך, ייצור מתח, אתה יודע שזה ייצור מתח? אל תגיד לה. אין מה לעשות, לפעמים צריך לדעת שקר. אתה יודע, זוג ביניהם שאלה איתך אישה שאלה, ואתה יודע שאם אתה תענה לה ככה, יהיה לה ריב עם בעלה, שקר. מותר לך, ולא רק מותר לך, אתה צריך לעשות את זה. תלמד מהבורא. זה כן. אבל לפעמים בעבודה הוא משקר, או לגנוב משהו, ויש לך ניסיון כזה גדול, ובעל הבית שואל אותך שאלה כמה שעות היה לך החודש, ואם תשקר אתה תרוויח. מה עכשיו? אומר, ואתה ישראל, עכשיו תשאל את עצמך, מה השם אלוהיך שואל ממך? מה נראה לך שהשם, אם היית שואל אותו, מה הוא יאמר לך לעשות? בטח שלא. אז תעשה את זה. אבל הוא לא אמר לי. אמרתי לכם כמה פעמים הייתי, היו אנשים שסיפרו לי, הרב, היה לי כך וכך, ועשיתי כך וכך. אז הוא אומר, למה עשית בלי לשאול אותי? בשביל מה אתה בקשר איתי? אני פה בשבילך, תשאל. אז מה הוא עונה לי? לא, ידעתי שאם אני אשאל אותך, אתה תגיד לי לא. אתה עושה, ואחרי זה, זה לא חכם. שאל, והם יגידו לך, לא, אז לא. ואתה תרוויח מזה. האדם סבור לפעמים להרוויח משהו קטן, והוא לא יודע שמאחורי זה מסתתר משהו גדול. חפץ חיים אומר, מדמה, לא, זה לא מדובר בדיוק על הסיפור שלנו, אבל זה אותו עניין. אומר, היה איזה אחד, אנשים לפעמים נעשים להרוויח פרוטות, ולא מבין מה הוא מפסיד מאחורי זה, איזה מיליונים. אומר, היה איזה אחד.
היה מביא סקים. סקים של אורז לחנות, סקים של שועית, של חומוס, יודעים, כל מיני קטניות למיניהם. והוא בא לחנות, והוא מוריד לו סקים. מוריד לו סקים. אז בא לחנות, אומר לו, תשמע, עכשיו אנחנו נספור את הסקים, פתאום נתבלבל, 1, 2, 3. כל סק שאתה תשים פה, אני אשים שקל פה, בתוך הקופה הזאת, אני אשים שקל. כל סק אני שם שקל. בסדר? אחרי זה נספור את השקלים, לפי זה נדע כמה סקים היה. אמר לו, יופי. וזה הביא 100, 200, 300 סקים, והוא מוריד. עכשיו זה בעל התבואה, מסתכל, רואה קופה מלאה שקלים. מלא כסף. חכה, הוא יסתובב ונגנוב לו. זה מטומטם או לא מטומטם? איך שהוא יסתובב, לקח אופן שם בכיס. הוא קלט אותו, אמר, שתבח שבו, אינשאללה, ייקח את הכל. הרי כל שקל שהוא לוקח, הוא מפסיד שק ששווה 200 שקל, המטומטם הזה. עכשיו הוא גונב, למי הוא גונב? לעצמו, טיפש, מה אתה גונב? מה אתה גונב? אדם שגונב, גונב לעצמו את השפע שלו, שידע לעצמו. אתה לא מרוויח מזה כלום. נראה לך שהרווחת שקל, הפסדת 100. מה אתה עושה? גם תקבל עונש בעולם הבא, וגם הפסדת בעולם הזה. בשביל מה? מגזל לא מרוויחים. ללמוד, לא מרוויחים. כשאדם הולך בתום, הולך בטח. ולכן אנחנו צריכים לדעת, שאנחנו מסתכלים על הפרשות האלה, צריך באמת ככה, יש בו כל כך הרבה מסר, ללמוד אותה, להפנים אותה, לקחת אותם איתנו הביתה, לקחת אותם איתנו לעבודה, ליום יום, לחיות כיהודי. יהיה יהודי בביתך, יהודי בצאתך, יהודי בחזרתך, כל הזמן תהיה יהודי, בשינה, בקימה, כל הזמן. אז ודאי, אחד כזה שהולך בדרך כזו. שרב אשרי חלקו עליו נאמר, ויאמר אלי ישראל, ישראל אשר בך התפאר, לכן ודאי כל אחד מאיתנו יעבוד על זה, וישקיע בדברים הללו, וזה כל האדם, זה כל האדם, זה מה שנשאר, מה נשאר לאדם בעולם הזה? זה מה שנשאר מהאדם. טוב שם משמן טוב. שמן טוב יכול לצוף. צף, איפה הוא צף? על המים, נכון? שים שמן על מים, הוא צף. שפוך שמן על החול, ישקע. שים את המת בתוך החול, והשם שלו עדיין צף. מי יותר גדול, השמן או שמן? השם. אם שהוא נפטר, או, זה צדיק היה. לא ילך אחריו כבודו, נשאר פה. זקנו הקדוש ברוך הוא לעובדו. רב שלם ונפש חפצה, אמן כנהי רצון.